שלום זוכרים, שמי מאיר ברק, תודה רבה שהצטרפתם, אני באמצע זמן מסחר, אנחנו בחצי שעה הראשונה, אני מסתכל כאן על טסלה, זה מאוד מאוד מעניין, כי טסלה עלתה... מאוד בחדות מעלו, אבל תשימו לב, היא עדיין ברידות של 2%. בדרך כלל זו עלייה שנידונה לכישלון. אל תצפו להמשכיות, תצפו לתיקון, תצפו לכישלון. טסלה אמנם עולה בנרות של 5 דקות בצורה מאוד מאוד חדה, זה לא אמור להימשך. אני מחפש שורט ואני אבצע שורט מתחת ל-143.40 סנט, שזה בערך דולר מההיי. כלומר, אני מתכנן בערך... סטופ סטופלוס של דולר, כמות מניות, 2,000 מניות, הנה היא מתקרבת, עומד לבצע שורט, מתחת ל 14340 זה הנר הראשון של האדום, כמו שאתם יכולים לראות, תוך כדי תהליך של עליות. מאחר ואני מסכן דולר, אני גם אנסה לקבל דולר פרשל כדי לשים את הסיכון מאחוריי. שימו לב לקונים, 50 ומשהו, 40, ירדו מתחת ל-39, מתחת ל-40 לרגע, ל-39, הנה עכשיו, אני בשורט של 2,000 מניות. בואו נראה מה קורה עם הטרייד הזה. היא יורדת קלות בינתיים, אני כבר ברווח כמו שאתם יכולים לראות, אבל רחוק מנקודת הטארגט שלי. נקודת הטארגט שלי צריכה להיות לפחות דולר אחד. אני מסכן דולר, הריסק ריוורד חייב להיות 1. לאחד, זאת אומרת לא פחות מאחד לאחד. בהרבה מקרים כשסוחרים גם צריך לחפש יותר מאחד לאחד, אולי אחד לשתיים, אחד לשלוש, אחד לארבע, זה גם תלוי לפי שיטת המסחר. בטרייד כל כך מסוכן כמו הטרייד הזה של טסלה שהוא נגד הכיוון, אני תמיד אחפש אחד לאחד. כלומר לקחתי אלפיים מניות, אני מסכן אלפיים דולר. אבל אני גם מנסה להגיע לרווח של 2,000 דולר. אבל מה יקרה ב-2,000? ב-2,000 אני לא ממש את כל הכמות. אני אממש סדר גודל של 1,800-1,600 מניות בתוך ה-2,000, כך ש... אני אשאיר סיכוי לכך שאני צודק וטסלה תמשיך לרדת. עוד פעם תזכרו שכשמניה מתחילה בגאפ כל כך גדול כלפי מטה, התחילה היום בגאפ של כמעט חמישה אחוזים ממש כאן בנקודה הזו, אחרי זה היא ירדה, אחרי זה היא עלתה בצורה חדה מאוד, ובסופו של דבר היא אמורה להיכשל. מה שלא כל כך נראה לפי הנר הירוק שאתם רואים כאן כרגע, אני גם בהפסד כרגע של אלף דולר, בכל מקרה אני מתכנן סטופ מעבר להיי, ממש כאן בנקודה הזו. ואם זה יקרה, אז זה לפי התוכנית. בואו נראה מה קורה שם, בקרוב מאוד נחזור אליכם ונראה את התוצאה. אז טסלה ניסתה לעלות, בינתיים נכשלה, אני עוד לא יודע מה יקרה כאן, אני לא יודע מה הולך להיות בהמשך, אבל שוב, בדרך כלל טסלה אמורה לרדת בתצורה כזו. מה שכן מעניין הוא שהיא ניסתה לעלות, לא הייתי רחוק מלצאת מהטרייד, כמה עשרות סנטים, אבל זה מאוד מעניין כרגע, כי אם טסטה תרד מתחת ל-143, היא כנראה תיכשל. כלומר, לאחר שהיא ניסתה לעלות, ואולי נכשלה, כי אני עוד לא יודע מה התוצאה, אני רוצה להוסיף. אני ארצה להוסיף מתחת ל-142.90, כלומר הנקודה שבה היא תרד מתחת ל-142.90 היא נקודה חשובה מאוד, זה ממש הנקודה כאן של הריברסל, וזה אומר שהיא נכשלת. אז אני אוסיף עוד אלף מניות, לא הרבה, עוד אלף מניות, מתחת ל-142.90, אתם יכולים לראות, היא כבר מתקרבת לשם. וזה אומר למעשה מבחינתי שהיא נכשלה, ואז כדאי מבחינתי להגדיל קצת את הכמות. הנה היא מתקרבת, היא סוג של מוכיחה לי שהיא נכשלת כעת, הייתי בהפסד כאן, כרגע אני עובר לרווח קטן, היא מתקרבת, מסתכל על המוכרים, מסתכל על הקונים, 142, 90 ומשהו, היא מתקרבת, כשהקונים ירדו מתחת ל-90, אני נלחץ על הכפתורים, זה עומד לקרות. עדיין מעל 90 מן עכשיו, הוספתי, עכשיו יש לי כבר 3,000 מניות, בואו נראה מה יקרה. אז הייתי אומר שללא ספק זיהיתי כאן את נקודת הריברסל הנכונה. טסלה כעת מוכיחה לי שהיא באמת מבצעת ריברסל, ותזכרו, אני מחפש כאן את נקודת הפרשייה הראשונה. היעד שלי היה 140 ו... 340 פחות או יותר, הנה היא כבר מתקרבת, אבל אני אנסה לקבל יותר אם אני יכול. יש לי 3,000 מניות, אני אקח פרשה של 2,400 מניות, אני אשאיר 600, אני מסתכל על המוכרים, הם ב-50 ומשהו, אני רוצה לראות אותם יורדים מתחת ל-40. 50, 40, מתחת ל-40 עוד מעט, אני מתכונן לקחת כאן רווח. כבר ברווח של 2,200 דולר, זה לא מספיק, סיכנתי קצת יותר מזה. שוב, אני מנסה להגיע ל-1 ל-1, risk reward של 1 ל-1. נקודת הכניסה שלי הייתה 40, כרגע הממוצע שלי, כמו שאתם רואים, הוא 22, אבל זה בגלל שהוספתי כמות. אבל בנקודת ה-40, אני רוצה לקחת את הרווח של הדולר שתכננתי מלכתחילה. אם זה נגעה שם ולא לקחתי, כי קיוויתי לקצת יותר. הנה היא חוזרת שוב. שימו לב שהמוכרים ב-60 ומשהו. יש כמובן את החשש שבכל רגע היא תשנה כיוון ותתחיל לעלות שוב. אז בואו נמתין ונראה. טסלה הגיעה למחיר היעד שלי. אתם יכולים לראות כאן את המוכרים ב-142, 27, 20, 20. אני מנסה לקבל קצת יותר ממה שהתכוונתי מלכתחילה. עומד לממש בכל תיקון. עכשיו, מימשתי. חששתי שהיא תעלה מחדש מעבר ל-142.40. יופי של ירידה, בדיוק מה שרציתי. לקחתי רווח יפה כאן אה, בטסלה, מימשתי כאן כ-2,000 דולר בטסלה, יש לי עדיין 500 דולר שרצים כאן בטסלה. אני מקווה להמשך ירידות. השארתי 600 מתוך ה-3,000 להמשך ירידות, ואני מקווה שהמגמה הזאת תימשך. אה, מה שראיתם כאן זה טרייד של מניה שהיא מאוד מתוחה כלפי מעלה, לאחר עליות, ושוב, תזכרו, כשמניה מתחילה בירידות חדות, הסיכוי הסביר הוא שהיא לא תמשיך. תחפשו את נקודת הריברסל הראשונה. אם אתם מאוד מנוסים, אוקיי, אני מאוד מנוסה, אז יכולתי לצפות את זה. אתם רואים שצפיתי את זה בצורה מאוד מאוד נכונה, ואז ביצעתי את השורט, ריסק רוורד, אחד לאחד, יד, סטופ לוס. וכמובן נשאיר כמות קטנה למקרה שהמניה תמשיך ותרד. והסיכוי הסביר אגב שהיא תמשיך ותרד, אבל תראו, הנקודה שבה לקחתי את הפרשה שלי כרגע, את הרווח החלקי, היא הייתה ממש ממש נקודה נכונה, המניה עושה ספייק קטן כרגע כלפי מעלה, ובסך הכל אני מקווה שהיא תמשיך במגמה כלפי מטה. אז זו מניה חלשה, אל תצפו להמשך עליות בדרך כלל במניה כזו. תודה רבה שצפיתם, זאת מערכת המסחר של קולמקס פרו, לדעתי מערכת המסחר הטובה ביותר בישראל, מאוד מאוד מהירה אם שמתם לב למהירות הביצועים, אני חושב שכדאי לכם להוריד כאן למטה בלינק למטה מתחת לוידאו הזה את הדמו של המערכת ולנסות בעצמכם, לא בכסף אמיתי, תתנסו בכסף דמו. תראו איך אתם מצליחים בדמו לפני שתסכנו את הכסף שלכם, ובכל מקרה, תזכרו שמסחר במוניות הוא מקצוע מאוד מאוד קשה ומאוד מאוד מסוכן. תודה רבה שצפיתם, תנו לייק לוידאו הזה אם אהבתם, ונתראה בסרטון הבא.